כן. הוא מקליט אותך גם. אה? הוא מקליט אותך. כל מה שתגיד עכשיו, מוקלט. זהו, מוקלט. כל עולם יכול להיות מה שאתה אומר. אז בואו נדבר על ביבי. ביבי עושים בשירותים. ביבי עושים בשירותים. טוב, מה שלום כולם? בסדר? יופי. כול שי תמם. כול שי תמם. מזל שאתה מקליט. אתה שואל שאלות. בואו נתחיל. יאללה, תפתחו טיפה את הטוסיק החוצה. תרגישו שאתם יושבים על עצמות הישיבה. נניח את כפות הידיים רכות על הברכיים. ניקח שאיפה ארוכה ונתארך דרך עמוד השדרה. ובנשיפה נרפה את הכתפיים, נכניס את הסנטר מעט פנימה ונמשוך את האוזניים טיפה לאחור. נניח את הלשון רחבה על החייך העליון ונרפה את הלסת. ועם הלסת נרפה גם את הכתפיים. הנשימה, נשימה מעגלית. ללא עצירה בין שאיפה לנשיפה, לשאיפה, לנשיפה. בנשימות הבאות נסו להרגיש איך אתם מתארחים דרך עמוד השדרה, מעצם הזנב, גב תחתון, גב עליון, עד לקודקוד העורש. ובנשיפה הרפו את צידי הגוף, אבל שמרו על עמוד השדרה יציב וארוך. ניקח עוד שאיפה מלאה, נשיפה איטית. ובשאיפה הבאה נרגיש את הצדדים שלנו מתרחבים. מותניים, צלעות, בתי שכי. ובנשיפה הרפו את הצדדים פנימה אל המרכז. נרגישו ממש כמו אקורדיון שמתמלא לצדדים. נסו להכניס מעט את הבטן פנימה וגם את בית החזה, והרגישו איך צידי הגוף מתמלאים בשאיפה ומתרוקנים בנשיפה. כאמור, הנשימה, נשימה מעגלית, כל הזמן תנועה. ובשאיפה הבאה נפנה את תשומת הלב שלנו לעומק הגוף ולמימד השלישי. בטן, בית חזה וגב מתמלאים. ובנשיפה עמוד השדרה נשאר יציב וארוך. קח כאן עוד שאיפה מלאה, נשיפה, ובשאיפה הבאה שלושת הממדים ביחד. התארכות, התרחבות והעמקה. בנשיפה נסו להרגיש את העמוד המרכזי שנמצא 2-3 סנטימטר לפני עמוד השדרה. הלשון רחבה על החייך העליון, מרפה את הלסת, הצוואר והכתפיים. הנשימה, נשימה מעגלית. קח כאן עוד שאיפה אחת מלאה.
שאיפה מלאה. ובנשיפה נניח את הידיים בין המסטה בקדמת הגוף. ניקח שאיפה ארוכה אל הצליל, שאיפה. שאיפה. בנשיפה נוריד לאט את הידיים ונפקח בעדינות את העיניים. בשאיפה נתארך עם הגב. בנשיפה הכתפיים יורדות ונתחיל תנועה מעגלית של הראש בעדינות. נסו לתאם את תנועת הנשימה עם תנועת הראש. חצי עיגול האחורי, שאיפה. חצי עיגול הקדמי, נשיפה. שימו לב שהכתפיים לא עולות אל האוזניים ורק הראש זז. אפשר להחליף כיוון במעגל. ולאט לאט נחזיר את הראש של המרכז. ניקח שאיפה ונתארך עם הגב. נשיפה, כתפיים יורדות. שאיפה, ידיים עולות מעלה. נשיפה, כתפיים יורדות. שאיפה, קשתה, לב עולה. נשיפה, ידיים יורדות. ושוב, שאיפה, ידיים. נשיפה, כתפיים. שאיפה, לב. נשיפה, ידיים. להמשיך עם תנועת הנשימה. נשימה מעגלית. אין עצירה בין שאיפה לנשיפה, ולכן גם אין עצירה בתנועה של הגוף. כל הזמן תנועה. שוב, שאיפה, ידיים. נשיפה, כתפיים. שאיפה, לב. נשיפה, ידיים. עוד פעם אחת, שאיפה, ידיים. נשיפה, כתפיים, גב ארוך. שאיפה, לב עולה הקשתה. נשיפה, ידיים בקו של הכתפיים. מיטה שמאלה, ויד ימין מעבר אל הראש, מבט מעבר לבית השחי לתקרה. נסו להצמיד את הישבן הימני אל המזרן ולמתוח את כל צד ימין של הגוף. לשון בחך העליון, נשימה מעגלית. נסו להכניס גם את הבטן מעט פנימה. לנשום להתארכות של כל צד ימין. עוד שאיפה אחת. בנשיפה מבט יורד מטה, בשאיפה נתארך מעלה. נשיפה כתפיים, שאיפה לב והקשתה. נשיפה ידיים בקו של הכתפיים. יד שמאל מעבר, יד ימין אל המזרן. הצמידו את ישבן שמאל, הכניסו את הבטן פנימה, מבט מעבר לבית השחי לתקרה. לשון בחך העליון ולנשום. עוד טיפה לפתוח את החזה. עוד שאיפה אחת. בנשיפה מבט יורד מטה, בטן בפנים, בשאיפה עד למעלה. נשיפה כתפיים יורדות. שאיפה לב עולה והקשתה. נשיפה יד ימין לברך שמאל, יד שמאל מאחורי הגב, פיתול. שאיפה התארכות של הגב. נשיפה סחיטה של הגוף. נסו להעביר גם את הסנטר מעבר לכתף השמאלית. לנשום מעגלית. לשון רחבה על החך העליון. לסת רפויה. עוד שאיפה אחת. נשיפה סחיטה. שאיפה ידיים עולות מעלה. נשיפה כתפיים יורדות. שאיפה קשתה. נשיפה יד שמאל לברך ימין, יד ימין מאחורי הגב ולנשום. נסו להתארך דרך עמוד השדרה.
פחות להישען על היד האחורית, אלא להשתמש בה כדי לסחוט את הגוף. הנשימה המעגלית ללא עצירה בין שאיפה לנשיפה. עוד שאיפה אחת, נשיפה סחיטה, שאיפה ידיים עולות מעלה, נשיפה כתפיים יורדות, שאיפה לב עולה בהקשתה, נשיפה ידיים הולכות אל מאחורי הגב, כפות הידיים פונות קדימה, לפתוח את הלב, לראש לצנוח לאחור, והנשימות אל מי הבטן התחתונה ועד לגרון. לנשום, לפרוס את אצבעות הידיים, נסו ללחוץ קצת יותר את האגודלים פנימה ולפתוח עוד את בית החזה. עוד שאיפה אחת. בנשיפה הראש עולה למעלה, נפתח את הרגליים ברוחב האגן. בשאיפה הלב עדיין בחוץ והאגן עולה למעלה, ראש הולך לאחור ולנשום. עוד לנשום. עוד להרים את האגן, כן. עוד לפתוח את החזה. לשון בחך העליון, נשימה מהבטן התחתונה ועד לגרון. עוד שאיפה אחת. בנשיפה הראש הולך קדימה. ניקח את הישבן טיפה לפני הקובייה, תרגישו את הקובייה בגב התחתון. ידיים עדיין באותו מקום, הלב בחוץ והרגליים מתרוממות. ולנשום. לשון בחך העליון, לסת רפויה. ובנשיפה ידיים הולכות קדימה, אבל החזה עדיין מתרומם. הסנטר בפנים, הכתפיים רחבות. נשאר עם הרגליים במקום, לסדר את הקובייה. בשאיפה ידיים עולות מעלה והרגליים. ובנשיפה לאט לאט להישכב על הגב. תרשו לגב להקשיב. סדרו את הקובייה אם צריך. נסו להרפות את הרגליים, את הירכיים ואת הישבנים. בכל נשיפה תרשו לגב ממש להימרח על הקובייה. תרשו לקובייה להפריד בין חוליות הגב התחתון. שימו לב שהכתפיים לא צמודות אל האוזניים אלא רגועות. לנשום לאט ורגוע. עוד 3 נשימות איטיות. לאט לאט ניקח את הברכיים אלינו, נחבק את הברכיים ונעשה את הגב התחתון על הקובייה לאט לאט ובעדינות. סדרו את הקובייה, תרידו את הרגליים, סדרו את הקובייה על הישבן כזה, על העצם הזנב. התארחו טיפה עם הגב ונעים את הרגליים למעלה ישרות. ידיים על המזרן לצידי הגוף.
כפות הרגליים צמודות אחת על השנייה. אריאל אולי, גם צבי וגם אריאל, קחו את הקובייה אולי טיפה יותר אחורה. זה כתוב. מרגיש לך טוב, אז תשאר איך ככה? שמרגיש לך. יותר כאילו לכיוון הטוסיק. צבי הפוך. למטה? כן, לכיוון, למטה, כן. הפוך צבי, הפוך, לכיוון הטוסיק. ככה? היה בסדר. רגליים ישרות, ניקח שאיפה. ונשיפה, רגל שמאל יורדת. בשאיפה עולה. נשיפה, רגל ימין יורדת. שאיפה עולה. נשיפה שמאל. שאיפה עולה. נשיפה ימין. שאיפה עולה. ולהמשיך עם תנועת הנשימה. הרגל לא מגיעה אל המזרן, אבל היא ממש קרובה אליו. ברכיים נשארות ישרות, פוינט ברגליים. ולעבוד עם הנשימה. לשון רחבה על החך העליון. לסת רפויה. ורק הבטן והרגליים עובדות. עוד פעם אחת כל רגל. ונצמיד את הרגליים אחת אל השנייה, נחבק את הברכיים טיפה. נמתח, נכניס את הבטן ונמתח טיפה את הבטן. בשאיפה הרגליים מתיישרות שוב למעלה. ידיים לצידי הגוף. ניקח שאיפה. בנשיפה הרגליים יורדות ל-45 מעלות. ולהחזיק, לנשום. רגליים ישרות. אל תיתנו לגב להתקער. בנשיפה נרים את הרגליים למעלה. וניקח את הברכיים אלינו, טיפה נחבק את הברכיים. עוד שאיפה. נשיפה איטית. בשאיפה הרגליים שוב מתיישרות. בנשיפה שוב יורדות ל-45 מעלות. ולנשום. נסו לנשום אל החזה ולהכניס את הבטן פנימה. שימו לב שהכתפיים רחוקות מהאוזניים. רגליים צמודות. בשאיפה נרים את הרגליים שוב למעלה. בנשיפה ברכיים אלינו, קצת לחבק. בשאיפה הרגליים שוב מתיישרות. בנשיפה ל-45 מעלות. רגליים ישרות, פוינט ברגליים. לא להרשות לגב להתקער. לנשום אל החזה, בטן בפנים. ובשאיפה רגליים עולות. נשיפה שוב ברכיים אלינו. נמתוח את הבטן. נרים את הרגליים. ניקח תנופה. ונעבור לשבת לפני הקובייה. ידיים איפה שאנחנו מגיעים, רגליים ישרות. בשאיפה נתארך עם הגב, כתפיים רחבות. ובנשיפה נרד בעדינות למטה. תרשו לסנטר להיכנס פנימה. ננשום לאט.
בטן בפנים. בשאיפה נתארך עד למעלה. נשיפה כתפיים. שאיפה לב והקשתה. נשיפה ידיים לצידי הגוף. ונתרומם לעמידה. שימו את הקובייה בצד. שימו את כפות הרגליים צמודות אחת אל השנייה בקדמת המזרן. ניקח שאיפה ארוכה ונתארך דרך עמוד השדרה. נשיפה כתפיים יורדות. שאיפה אחת לנוכחות. נשיפה איטית מהפה. שאיפה ידיים עולות. נשיפה רחוק קדימה ולמטה. בשאיפה נתארך קדימה. ידיים קדימה, רגליים לאחור ולרדת. כלב מביט מעלה, שאיפה. ושאיפה, כלב מביט לאחור. כופפו טיפה את הברכיים ונסו קודם למתוח את הגב. ואחר כך תנסו להוריד את עקב ימין אל המזרן. ועכשיו את עקב שמאל. ושוב את ימין. ושוב את שמאל. ושוב את ימין. ושוב את שמאל. ולאט לאט נתהלך קדימה עם הרגליים עד לאמצע המזרן. נשמור על פיסוק ברוחב האגן של הרגליים, רגליים מקבילות אחת אל השנייה. בשאיפה נתארך קדימה. ובנשיפה נרפה את הראש, את הידיים ואת הכתפיים. אפשר לתפוס מרפקים. ונעצום את העיניים ונרגיש לאן המשקל שלנו הולך. נעביר את המשקל לרגל שמאל, קשת החיצונית של רגל שמאל, משם לכריות רגל שמאל, דרך המרכז לכריות רגל ימין, קשת חיצונית ימין, עקב ימין, דרך המרכז לעקב שמאל, ונמשיך את התנועה המעגלית הזו, כאשר בכל נשיפה אנחנו מרפים עוד קצת את חוליות הגב. ותשומת הלב שלנו מתחלקת בין האזור עליו אני דורך לאזור הנמתח בגוף. אם הגוף מבקש להישאר באחת הנקודות עוד נשימה אחת, תרשו לו. עשו זאת לאט, עיניים עצומות, ראש תלוי. אפשר להחליף כיוון במעגל. לאט לאט נחזיר את המשקל שלנו למרכז בין שתי הרגליים. ניקח שאיפה ארוכה. בנשיפה נשחרר את הידיים, את הראש ואת הכתפיים. ניקח כאן עוד שאיפה ארוכה. בנשיפה נשחרר כל מה ששכחנו לשחרר. כאן עוד שאיפה ארוכה. בנשיפה נכופף את הברכיים, ובשאיפה בגב עגול, חוליה אחרי חוליה, נעלה מעלה, עיניים עדיין עצומות, ראש עולה אחרון, ידיים אחריו. בנשיפה נמסטה ללב. כך כאן עוד שאיפה אחת, נרגיש את הגוף, מארגן את עצמו מחדש. ובנשיפה נוריד לאט את הידיים, ובעדינות נפקח את העיניים. שאיפה אחת לנוכחות,
נשיפה איטית. שאיפה, ידיים עולות. נשיפה רחוק, קדימה ולמטה. שאיפה, נתארך קדימה. בנשיפה, ידיים קדימה, רגליים לאחור, מרפקים צמודים לגוף בירידה. קדימה ולמעלה, שאיפה. נשיפה לאחור. לנשום. פרוס אצבעות ידיים. חוץ את האגודלים מעט פנימה, להרחיב את הכתפיים לצדדים. מבט פנימה אל הפופיק. לשמור על נשימה מעגלית, למתוח את המזרן. למתוח את הגב, את אחורי הרגליים. איסוף של הבנדות. בשאיפה עקבים עולים מעלה. נשיפה קדימה אל בין הידיים. בשאיפה נתארך קדימה. נשיפה קודקוד הראש מטה. בשאיפה עד למעלה נתארך, רגליים צמודות. נשיפה נמסטה לצידי הגוף ונמשיך. שאיפה. נשיפה רחוק קדימה ולמטה. שאיפה נתארך קדימה. ידיים קדימה, רגליים לאחור ולרדת. קדימה ולמעלה, שאיפה, נשיפה לאחור. לנשום. לשון רחבה על החייך העליון, מרפא את הלסת. כתפיים רחוקות מהאוזניים. לשמור על נשימה מעגלית. בשאיפה עקבים עולים, נשיפה קדימה אל בין הידיים. שאיפה נתארך קדימה, נשיפה קודקוד, למטה מצח לברכיים, בשאיפה עד למעלה להתארך, גב ארוך, נמסטה לצידי הגוף ושוב, שאיפה, נשיפה עד למטה, שאיפה נתארך קדימה. ידיים קדימה, רגליים לאחור ולרדת. כלב מביט מעלה שאיפה, לאחור נשיפה. לנשום. לפרוס אצבעות ידיים. תנועות ארוכות של הגב. קודם לכופף ברכיים ולמתוח את הגב התחתון. הטוסיק מחפש להגיע למעלה. ורק אז לנסות להגיע עם העקבים אל המזרח. כתפיים רחבות, מבט פנימה אל הפופיק, נשימה מעגלית, הרגל רגליים יותר קדימה. בשאיפה עקבים עולים מעלה, נשיפה קדימה אל בין הידיים. בשאיפה נתארך קדימה, נשיפה קודקוד מטה, בשאיפה עד למעלה להתארך, נשיפה נמסטה לצידי הגוף ושוב, שאיפה, נשיפה עד למטה, שאיפה התארכות, ידיים קדימה, רגליים לאחור, בנשיפה לרדת, גל עולה שאיפה, גל לאחור נשיפה. לשון רחבה על החייך העליון והלסת רפויה. פיסוק ברוחב האגן של הרגליים. לנשום נשימות ארוכות, מלאות, מעגליות. לשון בחייך העליון. ושתי נשימות ארוכות. בשאיפה עקבים עולים מעלה, נשיפה על בין הידיים. בשאיפה נתארך קדימה,
נשיפה קודקוד אל המזרן. שאיפה עד למעלה להתארך. נשיפה נמסטה לצידי הגוף ושוב שאיפה. נשיפה. שאיפה קדימה. משקל כריות כף הרגל. נשיפה לאחור ולרדת. קדימה ולמעלה שאיפה. נשיפה לאחור. לנשום. למתוח את המזרן, להרחיב כתפיים, לפרוס אצבעות ידיים, להרחיב בין השכמות. נשימה מעגלית. נשמע מחפש. עוד שאיפה אחת. נשיפה. בשאיפה עקבים עולים מעלה, נשיפה אל בין הידיים. שאיפה נתארך, נשיפה קודקוד יורד, בשאיפה עד למעלה, נשיפה נמסטה לצידי הגוף ושוב שאיפה. נשיפה קדימה ולמטה. שאיפה. נשיפה עד למטה. גל או לשאיפה, נשיפה לאחור. אתם כבר מכירים את כל הדגשים. שימו לב למחשבות שלכם, ברגעים האלה הן בדרך כלל מגיעות מרחמים עצמיים. תפנו את המיקוד שלכם אל הנשימה ואל הגוף. עוד 3 נשימות מלאות. למתוח את המזרן, להתארך ולהתרחב. עוד שאיפה אחת. נשיפה. ובשאיפה רגל ימין עולה גבוה לאחור. בנשיפה ניקח את כף הרגל אל בין הידיים. קח את העקב רחוק אחורה ככל האפשר. יד שמאל נצמדת לרגל ימין, בשאיפה נתארך קדימה, בנשיפה יד ימין עולה, מבט עם כף היד הימנית, העקב השמאלי מותח לאחור. לנשום, העקב השמאלי מותח לאחור. כן, כך רגל עוד אחורה. יופי. לדחוף עם יד עם שורש כף היד השמאלית את המזרן, אם צריך קובייה אז קובייה. לשון בחך העליון והלסת רפויה. עוד שאיפה אחת מלאה. נשיפה, יד ימין יורדת, מחליפה את יד שמאל איפה שהיא. העקב השמאלי נופל ימינה, כתף ימין כנגד הברך הימנית, ויד שמאל עולה למעלה. מבט עם כף היד השמאלית, כתפיים רחוקות מהאוזניים. לנשום. נשימה מעגלית, לשון בחך העליון כקובייה. אם צריך קובייה, אז קובייה. יואל, קובייה. קובייה זה לא מילה גסה בדיוק. עוד שאיפה אחת מלאה. נשיפה לדחוף עם הכתף הימנית עוד טיפה את הרגל הימנית. ובשאיפה הבאה רק פלג הגוף העליון מתרומם אל הלוחם. יד ימין דוחפת קדימה. יד שמאל מושכת לאחור, המבט עם כף יד ימין, ברך ימין מעל העקב, העקב השמאלי מושך לאחור, הלב נפתח הצידה, המבט לכף היד הימנית. לנשום. שימו לב שהכתפיים רחוקות מהאוזניים, רפויות. יופי. הרגליים עובדות מאוד חזק. ניקח כאן עוד שאיפה אחת מלאה. ובשאיפה הבאה רגל ימין מתיישרת ונסגרת, ידיים אל המותניים. שאיפה לב עולה למעלה, ובנשיפה רחוק, קדימה ולמטה. ידיים נמצאות בקו של הרגליים. אם צריך לפתוח עוד פיסוק, תפתחו עוד פיסוק. אם צריך קובייה, אז קובייה.
הידיים ברוחב הכתפיים. בשאיפה נתארך טיפה קדימה, משקל מעט קדימה, ובנשיפה נוריד את הראש למטה, ננסה להגיע עם קודקוד הראש של המזרן. כתפיים רחוקות מהאוזניים. השתדלו ללחוץ את פנים הרגליים שלכם, ככל האפשר. לנשום, נסו להכניס את הבטן פנימה ולנשום לכלוב הצלעות שלכם. עוד שאיפה אחת מלאה. עוד שאיפה מלאה. בשאיפה הבאה נתארך קדימה ונטייל לכיוון הרגל הימנית. נרים את כף רגל ימין באוויר, נוריד את ברך שמאל אל המזרן. הפוך, מפה. נוריד את ברך שמאל, בדיוק. ניקח את יד ימין מעבר לרגל. פלקס ברגל ימין, בשאיפה נתארך עם הגב, ובנשיפה נלך קדימה, אבל העקב הימני נעוץ במזרן. הישבן הימני מושך לאחור, כתפיים רחבות, ולנשום. נסו להבין איזה מהשרירים אתם יכולים להרפות. זכרו ששחרור זו פעולה אקטיבית שאנחנו בוחרים לעשות. נשום עוד. בשאיפה נתארך למעלה. ניקח את כף הרגל קדימה, יד ימין על הברך הימנית, גב רגל שמאל על המזרן, ואנחנו מתרוממים טיפה למעלה. נדחף עם הידיים, אבל ניתן לאגן ללכת קדימה. כתפיים רחוקות מהאוזניים ולנשום. לא לשבת על הרגל, על הברך השמאלית, אלא לתת למתיחה לקרות במותן. נסו ללחוץ טיפה עם גב רגל ימין שמאל את המזרן. ולהרים את המבט למעלה. קח כאן עוד 3 נשימות. בשאיפה ובנשיפה נרד למטה. ניקח את רגל ימין טיפה ימינה, ואת ברך שמאל טיפה לאחור. בשאיפה נתארך עם הגב, ובנשיפה נרד אל האמות שלנו. אם צריך קובייה, אז קובייה. נשוף לאט. בשאיפה נתארך מעט למעלה. נשים את כף רגל ימין על הקשת החיצונית. ניקח את יד שמאל טיפה החוצה, ונדחף עם יד ימין את הברך הימנית החוצה. נתרחק מהברך. לאט. כך שאיפה, ובנשיפה שוב נרד אל העמוד. אל תיתנו למשקל לברוח שמאלה, קחו אותו טיפה ימינה אם צריך. לנשוף לאט ולהרפות. בשאיפה נתרומם. ניקח את רגל ימין לאחור ונעבור אל העובר. ידיים יכולות להיות לצידי הגוף,
יכולות להיות אגרוף על אגרוף ולהניח את המצח. מה שמרגיש לכם נכון. לנשוף לאט ורגוע. להרשות לגוף לשקוע מטה. עוד 3 נשימות איטיות ככל האפשר. והשאיפה הבאה, מתרומם חזרה לעמידת 6. ברכיים בקו של האגן, ידיים בקו של הכתפיים. בשאיפה נקשיט את הגב. הפוך, מורן, הפוך, הקשתה. מבט למעלה. בנשיפה כימור. שוב שאיפה, הקשתה. נשיפה כימור. שאיפה, הקשתה. נשיפה כימור ולהמשיך. עם תנועת הנשימה. נסו ליצור גל. מעצם הזנב חוליה עד לקודקוד הראש, ושוב לפי הנשימה. אין עצירה בתנועה כמו שאין עצירה בנשימה. כתפיים רחוקות מהאוזניים, כפות הידיים פרוסות. עוד פעם אחת שאיפה, נשיפה, להכניס את הבטן פנימה, להחזיק את התנוחה, שימו את גב הרגל על המזרן, ניקח פה שאיפה כשהבטן בפנים, כתפיים רחבות, נשיפה, ואנחנו לוחצים עם גב הרגל, מרימים מעט את הברכיים באוויר, לנשום, גב הרגל ינדב, גב הרגל. ובנשיפה לרדת אל העובר. 3 נשימות איטיות. ובשאיפה הבאה נחזור לעמידת 6. נשיפה כימור, שאיפה הקשתה, נשיפה כימור, שאיפה הקשתה, נשיפה כימור, שאיפה הקשתה, נשיפה כימור, להחזיק את הכימור בטן בפנים, ואנחנו לוחצים עם גב הרגל, מרימים טיפה את הברכיים ולנשום. בטן בפנים. בנשיפה נוריד את הברכיים אל העובר. 3 נשימות איטיות. ובשאיפה הבאה, שוב עמידת 6. נשיפה כימור, שאיפה הקשתה, נשיפה כימור, שאיפה הקשתה, נשיפה כימור, שאיפה הקשתה, נשיפה כימור, להחזיק. חוץ עם גב הרגל להרים. לחט רפויה. ובנשיפה לאחור לכלב מביט לאחור. למתוח, להתארך ולהרחיב.
בשאיפה רגל שמאל עולה גבוה לאחור. בנשיפה קדימה אל בין הידיים. עקב ימין מושך רחוק לאחור. יד ימין נצמדת לרגל שמאל. בשאיפה התארכות מעקב עד קודקוד. בנשיפה יד שמאל עולה למעלה ואנחנו לוחצים שורש כף היד הימנית. ברך הימנית ישרה. חזה פתוח לגמרי. לסת רפויה. כתפיים רחוקות מהאוזניים, ללחוץ עם פנים כף הרגל השמאלית. עוד שאיפה, לנשום לאט, לנשוף לאט. עוד שאיפה אחת. בנשיפה, יד שמאל יורדת. מחליפה את יד ימין. כתף שמאל נצמדת לברך השמאלית. עקב ימין נופל שמאלה ויד ימין מתרוממת. מבט עם כף היד הימנית. לנשום. ועסת רפויה, כתפיים רחבות, אם צריך קובייה, אז קובייה. שחרר את היד הזו. פתוח את החזה. כתף שמאל דוחפת את הברך השמאלית החוצה. לא לתת למשקל לעבור לאחור. עוד 3 נשימות איטיות, תחזיק לי בידיים. 1. 2. נשיפה. לא, היד לא יורדת. בשאיפה אל הלוחם. יד ימין דוחף מושכת אחורה, יד שמאל דוחפת קדימה. ברך שמאל מעל עקב, העקב הימני מושך לאחור. המבט עם כף היד השמאלית, אבל החזה נפתח הצידה. הכתפיים רפויות. לנשום, ברך מעל עקב. עוד 3 נשימות. ראשון בחך העליון, ברך מעל עקב הבן. עוד שאיפה אחת מלאה. בשאיפה רגל שמאל מתיישט, ידיים אל המותניים. ניקח שאיפה לב עולה למעלה. בנשיפה אנחנו מכופפים את הברכיים ויורדים למטה. ואנחנו שמים את הידיים, נסו להשחיל אותם מתחת לרגליים בחלק החיצוני, ברכיים כפופות. תשחילו. בשאיפה התארכות. בנשיפה גם הראש יורד למטה וגם הברכיים מתיישרות. המרפקים הולכים לצדדים ומושכים את קוד הראש מטה. שימו לב שהכתפיים רחוקות מהאוזניים. לנשום. בטן בפנים, לנשום לכלוב הצלעות. להרגיש אותו על 3 ממדיו. עוד שאיפה אחת. בשאיפה הבאה נתארך קדימה. נטייל לכיוון רגל שמאל, נרים את הכף רגל באוויר ונוריד את ברך ימין. ביד שמאל מעבר לרגל השמאלית. בשאיפה נתארך עם הגב. ובנשיפה אנחנו יורדים למטה. העקב השמאלי נעוץ במזרן, ישבן שמאל מושך לאחור, הידיים דוחפות את המזרן קדימה. המצח מחפש את הברך, אבל הברך לא עולה אל המצח. פלקס ברגל שמאל ולנשום. בשאיפה נתארך מעלה. שים את הרגל על המזרן, ברך שמאל מעל עקב.
גב רגל ימין על המזרן, קחו את הרגל הימנית עוד טיפה אחורה, ידיים על הברך השמאלית ולהתרומם. לא ללכת אחורה אל הברך, אלא לקחת את המשקל קדימה, אבל לדחוף עם הידיים וטיפה להקשיט את הגב. שימו לב שהכתפיים רחבות, לא עולות אל האוזניים. נסו ללחוץ עם גב רגל ימין את המזרן. לנשום. לסת רפויה. עוד 3 נשימות. מבט למעלה. עוד שאיפה. ונשיפה נרד למטה. ניקח את רגל שמאל טיפה שמאלה. את רגל ימין טיפה לאחור. שאיפה התארכות. ובנשיפה נרד אל האמות. אם צריך קובייה, אז קובייה. לנשום אל האזור המתוח, אל שורש הרגל השמאלית, שורש הירך השמאלית. נסו ללחוץ את כל כף רגל שמאל. בשמאל מעל עקב, כתפיים רחוקות באוזניים. נעשית רפויה. בשאיפה נתארך מעלה. ושים את הרגל השמאלית על הקשת החיצונית שלה. יד ימין הולכת טיפה ימינה. יד שמאל דוחפת את הברך השמאלית החוצה. אנחנו מתרחקים מהברך. עוד שאיפה. ובנשיפה נרד שוב אל האמות. ולנשום. לנשוף לאט. רגל שמאל על הקשת השמאלית? על הקשת החיצונית, כן. ואל תיתנו למשקל ללכת ימינה, קחו אותו טיפה שמאלה. עוד 2 נשימות. בשאיפה נתרומם. ניקח את רגל שמאל לאחור, אל העובר, להרפות. נשום לאט. בשאיפה, קח את הידיים קדימה. נשיפה עמידת 6. שאיפה הקשתה. נשיפה כימור. שאיפה הקשתה. נשיפה כימור. שאיפה הקשתה. נשיפה כימור. ללחוץ עם גב הרגל. טיפה להרים. 2 נשימות. עוד שאיפה. בנשיפה, כלב מביט לאחור. למתוח, להתערב. בשאיפה עקבים עולים. ובנשיפה נקפוץ קדימה לשכיבה על הגב. ברכיים אלינו. קצת עיסוי לגב התחתון. בואו נתפוס את כפות הרגליים מבחוץ.
ננסה להשחיל את הברכיים מתחת לבתי השכי, ועדיין לקרב את עצם הזנב אל המזרן. לא צריך להגיע, רק לקרב, כדי לנסות ליישר את עמוד השדרה. תרגישו את שורשי הירך בכל שאיפה. תרגישו אותם טיפה יותר נפתחים בכל נשיפה. עכשיו אפשר לעשות קצת עיסוי לכל הגב, להשתמש בהיגוי הזה שיש לנו, להגיע ממש עד השכמות, לעבור על הזוקפים בשני הצדדים. ונחזור שוב ל-Happy Baby Pose. ננסה לפתוח פיסוק רחב של הרגליים. אם קשה, אז אפשר לנסות לתפוס בבוענות ולפתוח. ואם לא מגיעים גם לבוענות, אז לתפוס בפנים הברכיים, אבל לשמור על פלקס ברגליים. לנסות ליישר את הברכיים. אם לא מצליחים, אז לתפוס את הרגליים, לא לתפוס את הבוענות. נשוף לאט. ובנשיפה נצמיד את הרגליים אחת אל השנייה. ידיים לצידי הגוף, נותנות פוש קטן, ונעבור לעמידת לב. לנשום. עיניים עצומות, להרגיש מאחורי העיניים. עוד 5 נשימות מלאות. עוד שאיפה אחת. ובנשיפה ניקח את הרגליים מעבר לראש, אל המחרשה, ידיים מאחורי הגב, ולנשום. עוד שאיפה. ובנשיפה, לאט לאט, למרוח את הגב על המזרן, חוליה, אחרי חוליה, אחרי חוליה, שחרר את הרגליים, שחרר את הידיים בצדי הגוף, כשכפות הידיים פונות אל השמיים, ניקח שאיפה מלאה אל הבטן ולבית החזה, שאיפה, עוד פעם אחת, שאיפה. ולהרפות. נעשה סריקה על הגוף. נתחיל בלהרגיש את בוענות הרגליים, בלי להזיז אותן, רק להרגיש, מהזרת ועד לאגודל. כפות הרגליים, עקבים, קרסוליים, שוקיים,
ברכיים, ירחיים, פנימיות, קדמיות, חיצוניות ואחוריות. הרגישו את שורשי הירך, את פי הטבעת ואיברי המין. קחו שאיפה ונפחו אותם. ובנשיפה הרפו. הרגישו את הישבנים, את עצם הזנב. עברו חוליה חוליה מעצם הזנב, דרך הגב התחתון, האמצעי,